חבר'ה, מה קורה? שמעו סיפור, לקחתי את אשתי אתי לשוויץ לחופשה. שעה. זה בסדר, כולם כבר שמעו. הבנתי, בוקר, אירופה, שתיתי בירה. רע מאוד. 30 בירות חופשי. ואז הגיע איזה אחד זקן, עובד פיקולו. אמרתי לו, מה, תגיד, עובד פיקולו, אתה רוצה לשתות וויסקי? סקי. יצאתי לגלוש, אחרי חצי שעה של סקי, על כל השלג, עליי, הייתי מטונף לגמרי, נכנסתי לאמבטיה. אמבטיה? הייתה שם, איך אתם יודעים? עכשיו אני שיכור, אני לא יודע מה אני עושה. עושה טעים לגמרי, כי הכיתי. אתי! נכנסת נימה, תופסת אותי, אני אומר לה, אתי, תקשיבי, זה לא מה שאת חושבת. שבט! מה שבט, אחי חמולה, כל המשפחה שאתה רודפת אחריי, ערימות. מות, לום, בזנת, שולחנות, צפות. שולחנות, צפות. שברו לי על הראש מנורה. נורא. איש עושה עליך גורה. גורה? מה גורה, משה, אני אומר לך, כלבת בוקסר ענקית עם שיניים, כמו בסרטים. קלאסי. קלאסי. מה לעשות, אני מדבר איתך על בהמה טיבטית. כן. ואז הגיע איזה אחד הבדאי. די. איך שאני רואה אותו, חיים, רצתי לקיר, הוא זרק עליי אבטיח. ראיתי נפל כולו, ראיתי שחור. רצתי דרכו ישר לדשא. השקו אותו איזה שעתיים קודם ליאור, היה כולו רטוב. טוב. מה טוב? אחרי עשיתי סלטה באוויר, נפלתי על הגב בן אדם. כולי מלא עם הפנים לשמיים. מים. גשם זלעפות, דם, מים ותמרות עשן. נרדמתי, איבדתי הכרה. הייתה לי הזיה. הגיעה הודיה. הייתה בלי חזייה. אמרה לי תרגע. הורידה את הסמלה. הייתה לי ערובה. היה לי שם קומפוט. פוד! מה? גלה בפוד. אז התעוררתי מהחלום. עדיין קרב לי הראש מהמכה, אחות מתקרבת אליי עם מזרק. ריק. מה ריק? אומרת לי, בני, אל תדאג, זה ויטמין. מין? כן, רצתה? אפילו חשפה פטמה. מה? כן, אז הפשטתי אותה. כן, ואז אני נותן. נותן. יאללה, גמור. ועוד לא גמרנו. עכשיו היא מתחילה לגנוח. וואלה, כיף. ואמא זה חלקה. אני נותן בלי הפסקה. אמא זה נהנית. התחלתי לחשוש. כן, זאת שוש, אשתי הקודמת. דמת לעזאזל, מה את עושה פה, אלוהים? אומרת לי, תגיד, אתה לא מרגיש קצת פתטי? אתי! נכנסת נימה, תופסת איתה עכשיו כל הסיפור מההתחלה. To make a love show sports. שלושתם רוצות ממני מזונות.